שלום וסוף שבת נעים נקרא לזה. גם סוף סוף סידרתי קצת את הסטודיו שלי, לא את הכל אבל את הרוב, ובניתי, עשיתי מדף. אני אראה לכם בהזדמנות. ולאתי עכשיו מדריך על פימו ממש ממש יפה על מעטפת עיפרון עם סוכריות וממתק ודונאץ וממש מגניב. וגם אני מקווה שאהבתם את הקרמבו. ובאמת הרבה זמן אני אומרת שאני אלמד, וביקשו המון המון פעמים את הגולגולת שלי לעשות, בזמנו שעשיתי גולגולת עם עצמות, עם שתי לומים, אבל דיברתי שם באנגלית, ופתאום ככה, ואני ראיתי שבעצם אין לי את הגולגולות האלה, נתתי או נעלמו לי, או אני לא יודעת מה קרה, המון המון עבודות האמת נעלמו לי, אבל, וניסיתי לעשות גולגולת, נראה כמו משהו אחר, ניסיתי לעשות גולגולת, שכחתי פה את האף, מילום אחד, את האמת זה יכול לראות דווקא רימון, אם זה היה אדום, או בלון. יש פה, אולי אני יכולה עוד לנסות להפוך את זה מילום אחד, אבל החלטתי לנסות לעשות גולגולת משני לומים. המון פעמים גם ביקשו אנשים לעשות דברים משני לומים, אז בעצם לוקחים את שני הלומים ואנחנו מחברים, אני גם אראה לכם איך. זה לא מסובך, אבל זה גם לא הכי פשוט. עכשיו אני, את האמת, כבר עומת אין לי שחור. ממש אשאר לי בודדים בודדים. אז אני הולכת לעשות בכלל גולגולת מצבעים אחרים. שזה יכול להיות מגניב. רגע, קודם כל נוציא את הכל. עכשיו הלום צריך להיות ישר. אוקיי? זה כן ככה. אוי, התגנב לי. זה באמצע. אוקיי? זה באמצע, זה ישר, תבדקו שכל החלקים נכונים, יפה. עכשיו, שוב, לבדוק שהחלקים לצד הנכון, אחת פה, אחת פה, אוקיי, ואחד פה. אוקיי, זה נשים ככה, שתופס אחת, אחת, שתיים. אחד פה ושתי אלה, זה תופס ואת זה, אוקיי? אותו דבר פה ככה, וזה ככה, כן, חזק מספיק. אפשר אפילו, אם מאוד מאוד רוצים, עוד אחד, לא יודעת אם יש לכם, אבל לי יש קצת אקסטרה. לוקחת את זה ושמה פה. ככה, אם יש לכם. אני שמתי אחד אקסטרה, אבל אם לא, ככה, אוקיי? עד כמה שאפשר, שיהיה חזק, חזק, חזק. יופי, נבדוק שכולם הולכים לכיוון הזה. מעולה. עכשיו, דווקא האמת אני יכולה לקחת את הצבעים המטליים האלה שיש לי, אני אף פעם לא כל כך יוצא לי להשתמש בהם, או בפסטלים, שזה גם זה. בואו נעשה, אני לחשוב, אני אקח את הכחול הזה. אני שוקלת את זה, אולי. בא לי, רציתי לעשות בהתחלה משהו ממש ממש צבעוני. כן, הכל נופל, אפשר לעשות גם זוהר. רגע, אני לא סגורה על הצבעים. טוב, החלטתי מין קטע כזה שאני כן אלך על הפנים בלבן וקצת שחור, הסטייל הרגיל, אבל את העצמות מסביב אני אעשה כל אחד בצבע אחר כזה. זה יכול להיות מעניין. אתם תבחרו את הצבעים שלכם. ועכשיו נתחיל את ה... את ה... את ה... נו. את העצם. נראה שאני זוכרת בעצמי. לוקחים גומיה. אוקיי. ואחת, שתיים, שלוש. אוקיי. כן, ושתי גומיות מעבירים. אני מקווה שאני זוכרת בעצמי, אני צריכה להסתכל על הווידאו של עצמי. לא עשיתי את זה כל כך הרבה זמן, ok?
אוקיי, זה אחד. מה יש לו? טוב, אז יש לנו את זה. ואחת, שתיים, שלוש. אנחנו עושים את זה פעמיים. לוקחים ו... אופסי דופסי. שתי גומיות. ומעבירים את הקפטן הזה. קפטן. קפטן. מה קרה לי? קטבן. אורייט. ועוד שתיים. ומעבירים את שני אלה בתוכם. צריך לסדר את המצלמה, היא לא בזווית טובה. אחת. שתיים. ומחזירה את זה ללום. אוקיי. לא יודעת אם זה הגומיות האלה קצת... זה אחת. קצת אבות כאלה. שתיים. כנראה, אני לא רוצה להבטיח, למרות שזה מאוד מוקדם עוד לדבר על זה, ויכול להיות שיהיה עוד חוג סדנה חד פעמית בחנוכה, בלוק, עם הגומיות, שלא עשינו כבר הרבה זמן, אז תתכוננו. ברגע שיהיה לי פרטים אני אעדכן אתכם, אז זה כרגע עוד. אבל אני מאמינה שיהיה בחנוכה. וחוג פימו שכבר פורסם. חוג פימו, או שעוד לא. לא סידה, אני לא זוכר. לא, עוד לא. זה עוד לא פורסם. אופסי, רגע. רק שנייה. אוקיי, אז יש לנו פה עצם אחת. הגומי הזה קצת עושה את זה צורה לא כל כך יפה. לא יודעת אם נמשיך בסטייל הזה. ואני בינתיים אשים את זה. אני אשים בצד ואני מקסום יחליט. אז צריך ארבע כאלה, אוקיי? צריך ארבע כאלה. אני אעשה אותם עוד מעט, אני רוצה להמשיך. ארבע עצמות, אני יכול להיות שאני פשוט אשנה את זה, אז בינתיים אני לא נוגעת עם זה. גם ככה צריך את זה אחר כך. פשוט לא נושא צורה יפה, הגומי הזה נורא עבה, ופחות יוצא לי איתו טוב. אז אני אולי אחליף את זה, אבל בואו נתחיל עם הלבן. אוקיי, אני לוקחת שתי גומיות, כרגיל. אוקיי, ורגע, תנו לי לחשוב. כן, שמה פה באמצע. זה מאוד חשוב. רגע, רואים אותי? אני צריכה טיפ-טיפה קודם כל למצלמה בגבהים. לסדר. זה הכי רחוק. כן, אני מקווה שזה. רואים? רגע, זה לא טוב פשוט. זהו, יופי. יופי. שתי גומיות פה, בסדר? כי יהיה פה קשר מיוחד. עכשיו שתי גומיות פה. ומפה אנחנו יורדים לפה. אותו דבר פה. והיום באמת עשיתי בנייה חדשה לכל הבנות, עם כזה קעקוע כזה שהשתמשתי, היה לי חבילה. אני יודעת שהרבה זמן לא הראיתי, אני פשוט נורא קשה לצלם את זה. על הלאקים. אני מקווה שבהזדמנות יצא לי. בדיוק התחלתי לספר משהו. כבר לא זוכרת. לחוג שיהיה בחנוכה. וחוג בכלל, בחוג בפימו, אני עוד לא הוצאתי פרסום, כי אנחנו רוצים עוד טיפה לעבוד על הדף. אז חשבתי שכבר ליבי שמה את זה, אבל היא עוד לא שמה. חוג פימו בראשון לציון. חוג מאוד מיוחד, עם המון דברים הולכים להיות בו. אז תתעדכנו. ברגע שניתן גם פרסום לעומק, הכל, איפה, כמה, למה, רק שתדעו. אז זה קוי, אז יש לנו זה, זה, אחת, שתיים. זה אחת, שתיים, אחת, שתיים. אוקיי, עכשיו נתחיל לרדת. יש לי פה שלוש גומיות. אנחנו יורדים בצורה כזאת.
שתי גומיות לפה. עכשיו פה את האף אנחנו נעשה בשני צבעים שונים. אני שוקלת מה, אני אמרתי בשחור. אוקיי, כרגע נעשה את זה בשחור רגיל. אוקיי, אפשר אפילו לשים שלוש גומיות שיהווה, זה גם אופציה, נשים שלוש, זה קצת כאילו נחיריים אבות. אוקיי, עכשיו אנחנו לוקחים פה בצדדים וסוגרים אחד לפה. בכלל אם אני אתחיל לעשות עכשיו דברים עם שתי לומים אני, יהיה לי הרבה יותר דברים להכין. אני רוצה קצת להתחיל ככה, פשוט החיים הרבה יותר קלים. עכשיו מפה אני יורדת אחד אחד, כשאני אומרת אחד זה לא אומר גומיה אחת, זה אומר שלב אחד, אחד. אוקיי, רואים יפה? אפשר קצת לקרב את זה. אני כאן מקווה, אני צריכה כך לבדוק אם את זה עושים אחרי אלה, אם אני באה לפה. יכול להיות שיהיה פה איזה שינוי עם זה, אני כבר לא הכי זוכרת. תנו לי רגע לבדוק. זהו, יכול להיות שפה זה הפוך. אני רגע מוציאה את זה. זה מאוד חשוב. אני כן שמה פה, וכן שמה פה, קודם. ואז את השניים. זה מאוד חשוב. טוב, טוב שנזכרתי. טוב, יש לי את זה בתווידיה הזה אצלי, באנגלית. אבל זה אחרי הרבה זמן, אני שוכחת מה המצאתי. אוקיי? זהו. בסדר? פשוט זה היה חשוב. מעולה. Not two rubbers, just double. Make it on doubles. Okay? If I believe. Or double or two, I'm not sure. Double? That's what's happening when you don't do it. Okay.
think it was free actually. I'm going to take one out from here. I think it's too long. So take this and put it. One tooth bad. Like that. Okay, oops. Okay. This over here, not this over here. So, if I remember correctly. Yeah, I help with my other hand, no problem. Over here, be careful. Okay. אוי, אני לא יודעת עכשיו אם זה צילם או לא. אם חלילה זה לא צילם אז החליטה הסופי, אני מאוד אתבאס. אני חושב שזה היה על סטופ בטעות. אז מה שעשיתי, הוספתי גומיות ועשיתי פשוט, הוספתי את החרוזים, כולל הגולגולת, ועשיתי את זה עם חוט. אוקיי, שמים פה. אם חלילה מאיזשהו סיבה זה לא צילם לי, אני עוד מעט אבדוק את זה. אני שמתי פה, ושמים חרוזים פשוט, מעבירים חרוזים, משחילים כל חרוז. ויש לי גם את הגולגולת שכבר המון זמן רציתי לשים. ואז שמתי חרוז אחד קטן שיהיה חזק ושזה לא יברח לי. אפשר אפילו לעשות פה איזה עוד קשר או משהו. אם מאוד מאוד רוצים. אני לא יודעת אם זה צילם לי עכשיו, אני לא מאמינה. מה אני אגיד לכם? ככה אני אעזר במסרגה. לוקחים את זה, ואפשר לעשות עוד קשר, אוקיי, שבאמת יהיה חזק וכלום לא יברח מהחרוזים. אז זהו. סורי אם זה לא צילם, אני אערוך את זה, אנסה לסדר עד כמה שאפשר. נו, איפה אתה? גולגולוני. טוב. זהו, אחלה מחזיק מפתחות, מגניב כזה. זהו, מי שמעוניין לסדנה פרטית, יום הולדת, בכל הנושאים, פימו, קצפת, אומנות קצפת, דקודנף, גומיות.